יש לי חשק לפעמים לצעוק חזק אל העולם על מי את בשבילי ומה שאת נותנת ויש לך כוח של צבא שלם אחת נגד כולם וזה עושה אותך למה שאת לוחמת אז מה שאני עושה בעצם זה עבודת אקווריום מאוד עדינה עם צבעים פסטלים אז התחלתי לעשות באצבע משהו דומה לבייבי בומר רק בלי אבקה מתקנת ופה אני הולכת לזרוק לה תכלת פסטל כמובן שהכל יהיה עם גליטרים וטיפ שלי לעבודות אקווריום לא לקחת הרבה אבקה כי יש לנו לבנות גם למעלה ואנחנו לא רוצות שהציפורניים יהיו מאוד עבות אז אתן רואות אני עובדת פה עם שתי אבקות ולכן אני מתחילה ממש במעט לא הרבה וככה אני ממשיכה ואז הציפורן באמת לא עבה בשביל אקווריום אותו דבר אני אעשה פה איזה תכלת יפה כאילו הסימנים של האביב כבר ועליו גליטר ופה אני אעשה זהב וגם באגודל שיהיה יותר דומיננטי אני אפזר קצת גליטרים כאלו ממש טיפה לא צריך יותר מזה ופה אותו דבר אני שמה נקודה ומהקצה שלה אני מושכת כדי שיהיה לי סוג של הדרגתיות אני לא נוגעת בקצה כדי שבקצה יישאר לי יותר צבע ואני לוקחת שוב את הגליטרים הם נצמדים להפקת אקריל הגליטרית יד שנייה, אותו דבר התחלתי לעשות פה בלבן אני אמשיך עם הפסטל אחרי שסיימתי, אז זה הזמן כרגע לבנות ציפורניים וכך אני בונה את כל הציפורניים עם כדור של אקריל שאחד מתחיל בסי והשני מתחיל בקצה החופשי אני מושכת את החומר למעלה ומה שנשאר זה רק לשייף לעשות ככה עם הידיים, את בטח מכירה את זה כבר. הלקוחה מתחפשת לבת הים הקטנה ורצתה ציפורניים בהתאם וזה מה שיצא, מרוצה. מאוד, מדהימה. תודה רבה. וזהו, ואני מקווה מאוד שנהנתם וראיתם כי זה אקווריום יחסית יותר עדין ממה שאני עושה כאן למשל לאיריס או לקלנית מי שעוקבת אחריי כאן בערוץ. אז תודה שצפיתם ונתראה בסרטונים הבאים.